גבר, אתה חייב לעלות במשקל, בדחיפות. למה? מה קרה? יש מבצע באיווקו. מבצע, משדרגים לשבעה טון עם איווקו דיילי. המסחרית שלך לא עומדת בעומס, רק לאיווקו יש פתרון עבורך. עבור עוד היום לאיווקו דיילי שבעה טון. רכב העבודה היחיד מסוגו במשקל שבעה טון. ועכשיו, תנאי רכישה נוחים ואטרקטיביים במיוחד. איווקו, כוכבי 9333. יפה לך שבעה טון. I'm not gonna get on.